מה קורה? ערוץ גוכשטיין פליי וממשיכים סיוטים קטנים. אם יש לכם תגובות או מענות, אנא תרשמו למטה. ואנחנו פה בבית חולים. בית חולים, פעם שעברה לחיצו אותי פה הקטע הזה עם הידיים. עכשיו אנחנו נתקלנו ברופא השמנמן הזה שמנסה לטרוף אותנו. והנה הגענו לפה. כן, הנה הגענו לחדר הזה. אנחנו היינו פה בדלת הזאת, נכנסנו מפה בקיצור, ועכשיו צריך לטפס למעלה פה לדבר הזה. אז אנחנו מטפסים דבר ראשון נראה לי מפה רוב הסיכויים, מהמדפים האלה. זה הכי הגיוני והכי פשוט. קדימה. זה טפה. הקפיצות פה בעייתיות, זה בטוח. צריך פה איזה טיפש, נו באמת, מה יהיה? תראה איזה קופץ אחרי כל פעם. יאללה. כל הכבוד, כל הכבוד. זה לא היה קשה, נכון? זה לא היה קשה. טוב, איפה הרופא השמנמן הזה? איפה הוא ברח? הוא נכנס לאיזושהי תעלה ופשוט נעלם. הופה, הנה הוא. מה הוא עושה שם? מי הוא נלחם? לשם אני צריך להגיע. אתה עושה צחוק? איך אני אמור להגיע לשם בדיוק? צריך להגיע לדבר הלבן הזה. השאלה איך אני מגיע לשם, אין לי שמץ של מושג. אולי פה משהו צריך לעשות, איזה רעש שהוא יברח. אני עוד אתפס על זה. לעלות איכשהו על השולחן הזה בלי שיראה אותי, ומשם נראה לי צריך לטפס על החור הזה. ברגע שהוא חותך אותו אני חושב שיהיה לי מספיק זמן לטפס על זה. נראה לי שזה מה שצריך לעשות, אני לא רואה דרך אחרת. קפוץ, קפוץ, יד, פעם קפוץ. לא. אז מה צריך לעשות? צריך להגיע לפה. אולי תיתן לי יד? מה זה? וואו. מי זה זה? צריך לנתק לו את החשמל? ו? צריך לנתק לו את החשמל. הבנתי. ואז הוא יקום. ואז הדוקטור... הבנתי. אתה מנתק לו את החשמל, הדוקטור הזה בא לפה להציל אותו, ואנחנו יכולים לקחת את החרטא הזה. זה מה שצריך לעשות.
עכשיו צריך לתפס אל החרטה הזו. שלח אותך. השאלה כמה זמן יש לי. אתה מבין, השאלה כמה זמן יש לי. שתי שניות, שלוש שניות, כמה זמן הוא יטפל בו. דביל. יאללה, קדימה, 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 איך מטפסים? איך מטפסים, כוס? אני צריך להוציא את זה. נו, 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 מהר, כוס. מהר, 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 מהר. רוץ, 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 רוץ. צריך לדחוף את החרט הזה לפה. נפתח! נו! זבל ידעתי. יאללה, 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 יאללה. עוד ניסיון. רוץ! היי! סמק! איזה קשה זה, איזה קשה זה, איזה קשה זה. איזה קשה זה. השליטה פה של התלת מימד זה בעייתי. תבין, אתה לא יודע איפה אתה נמצא. צריך עוד פעם ללחוץ את זה ואז הוא עולה למעלה. לא, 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 לא. הוא נעצר? איזה טיפה. וואו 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 וואו, איזה בלגן. נו נו, מה הייתי צריך לעשות? גליץ'? וואו, מפה? וואו
צריך לעשות גליץ'. רוץ! איפה היא כבר? ואיפה אני? רוץ! סמק! אולי לא צריך לעשות את הגליץ'. פה פשוט לא צריך לעשות את הגליץ' וזהו. הנה הכוס, אימא שלו. יופי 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 יופי, אני דבר עשיתי את הגליץ' כל הזמן, תראה מה עושה. איזה שמן, איזה שמן ההבל. בואי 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 בואי. צריך לסחוף אותו. נו. יאללה, נלחץ. תתחמם. כן, זה מה שאת צריך לעשות. איזה כיף. נכון שחם? איזה נעים. מתחממת. איך פותחים את החרטה הזה עכשיו? תני לי יד. אפשר לכבות את זה ויש שם איזה כובע, אולי יצא ממנו איזה כובע או משהו? איזה דבר. אתה מבין? אתה מבין מה קורה? אתה מבין מה קורה? לא? וואו, בוא נזה היה קשה. לא קשה, זה פשוט מסורבל מבחינת הלחצנים. זהו, זה נראה לי עברנו את הבית חולים עכשיו. הוספיטלי. זה איפה עכשיו? אנחנו נראה בבית חולים פשוט, זה נראה לי קומה למעלה. אין פה כלום, אה? אין פה כלום. הופה, מה זה?
למי כולם מחכים? נראה לי זה תחנת רכבת. לא. תוציא את כולם, עוד פעם. אין פה כלום. הם יקומו לתחייה עכשיו או לא? זאת השאלה. מה את ישבת? בואי. עכשיו הם עוזבים את הבית חולים. אין פה כלום, אה? לא לקחתי שום כובע, לא לקחתי שום דבר. מה זה פה? אפשר לעלות על זה? יאללה, בוא נפתח את החלון. עזרי לי, עזרי לי. יצאנו בחוץ. לא אספתי שום כובע חוץ מהשלב הראשון. סכת. פעם גשם, עוד פעם גשם. מה יש פה? כלום, אה? מה זה פה? פחים? עוד פעם טלוויזיות. פעם טלוויזיות. מה הקטע של הטלוויזיות? עדיין לא ברור. הנה, עוד פעם אנשים מעניינים. אתה רואה? יושבים כאילו קרה משהו. מה זה? מה קרה? מה קרה? מה נופל שם? תראו פה אנשים יושבים בספסל, כאילו הם ישבו פה וקרה משהו והם נעלמו והחפצים שלהם נשארו. מה זה? מה נופל שם? או, מה זה? מי זה? נופלים אנשים מהשמיים או מה? אוקיי, מה זה פה? צריך להיות למעלה? אפשר לפתוח את זה? אפשר לעשות פה כלום. אולי מתחת למדרגות יש משהו? איזה כובע למשל או משהו? אין כלום, אה? אין כלום. טוב, מגיעים לבניין. אופה, מה זה? מישהו התאבד? בית חולים עברנו.
עכשיו זה מקום חדש. מישהו קפץ פה מה... זה בן אדם, אתה רואה עכשיו הוא עם בגדים. אני יכול לתפס עליו? לא. מה זה? אני לא מבין מה אני מדבר. או, מה קרה? מי זה? איפה רץ? מה קרה פה? טוב, את זה נראה בהמשך. נראה לי הולך להיות פה משהו רציני. בן אדם קופץ מפה ורץ ומשהו, פרצוף שלו, ראית את הפרצוף שלו אחי? טוב, נתראה, נראה בהמשך. מה קורה? יאללה, ביי.